ברשות ראשת מחוז מרכז של לשכת עורכי הדין, עורך הדין רובי קנבל, השופט, כבוד השופט צבי ויצמן, חבריי למכון משפט עברי, עורך דין יעל דולב ועורך דין שוקי זוהר, מכובדיי כולם, זוהי השנה הרביעית שאנו חוגגים את יום ירושלים בלשכת עורכי הדין. בשלושת הפעמים האחרונות חגגנו במסגרת הלשכה המרכזית. לצערי, לשכה מרכזית לא חושבת שראוי לחגוג את יום ירושלים, ואנחנו חוגגים את יום ירושלים ביחד עם חברתי ממחוז מרכז של לשכת עורכי הדין, ואני מודה לה על כך ומגיעים לך רומי מחיאות כפיים. יום ירושלים זה יום חג. עדיין לא חג במובן הרגיל של המלא כמו יתר חגי ישראל. זה לא שבתון ואף לא יום חופש, לפחות לא חופש קבוע. זה יום בחירה, אבל לא יום חופש. אבל אני בטוח שבעוד תקופה של דור או שתי דורות, או שני דורות, יהפוך יום ירושלים לחג לאומי ודתי במלוא מובן המילה. כל התפילות שלנו מופנות לירושלים, ולירושלים מרחה ברחמים תשוב, ובני ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו, שירים שמקורם במקורות, שישו את ירושלים, גילו בה כל אוהביה, התקווה, ארץ ציון וירושלים, מעל פסגת הר הצופים. שלום לך ירושלים. כבר כיום, מעבר להכרזתו של יום ירושלים כחג לאומי בחוק מדינה, ביום ירושלים יש כבר סממנים דתיים כמו הוספת תפילת הלל בברכה וכן תוספת של פרקי תהילים לתפילה החגיגית, ואני מאמין ובטוח כי הדגש הדתי ילך ויגבר. הניסיון של אויבינו למחוק את הקשר בין העם היהודי לירושלים ולכל ארץ ישראל בכלל לא יעלה. גם הרס עתיקות המעידות על הקשר של העם היהודי לירושלים ולהר הבית אינו יכול לשנות את העובדה שיש עבותות של ברזל המחברות את העם היהודי לירושלים. הצלחנו להביא הערב שלושה טלנטים, כל אחד בתחומו. יום ירושלים עם שולי נתן אינו כמו יום ירושלים בלעדיה. קולה נפלא שלא נס לאחו עם השנים, מנגן את ירושלים לתוך הלבבות שלנו. שולי, אני מודה לך בשם כולנו למפרע. גדלנו ובגרנו, גדלנו ובגרנו על ביצוע השיר ירושלים של זהב, המרגש אותנו כל פעם מחדש, ואנו חווים את שחרור ירושלים כל פעם שאנחנו שומעים אותו. כבוד השופט צבי ויצמן מבית המשפט המחוזי, איש משפט עברי מהטובים בארץ, מעבר להיותו שופט מצוין גם בתחום המשפט הכללי, השופט ויצמן מלווה אותנו כבר שנים רבות בפעילות המשפט העברי, ולשכח את עודתי נתונה לו על כך. ההיסטוריון קובי חוברה, בנו של חברנו עורך דין משה חוברה, מרצה בחסד עליון, מעביר את הרצאותיו המרתקות בצורה מושלמת. צירפתי את קובי לטלנטים של הלשכה, ואני בטוח שנהנה מהרצאתו על הנשיא הראשון חיים ויצמן. על אף שביקשתי ממנו לקצר קצת, אני מקווה שהוא יסלח לי. אני רוצה להודות שוב ליושבת ראש המחוז, חברתי לדרך, עורך הדין רומי קנבל, על הסיוע והעזרה בכל הקשור לפעילויות שלנו בלשכה. רומי היא חברה לדרך וחברה אמיתית, ועוד פעם מגיעות למחיאות כפיים. תודה. פעם ראשונה זה היה ספונטני. תודתי נתונה לחבריי למכון למשפט עברי, עורך הדין יעל דולב, שתנחה את הערב, עורך דין שלום אטיאס, חברי שוקי זוהר, וכולם. עקב המצב במדינה, העדנו קצת את הקצב והמטרות כמו הקמת מכון ממלכתי להנגשת המשפט העברי, היינו מכון שיעסוק בתרגום אוצרות המשפט העברי כמו הרמב״ם, ספרי השו"ת, שאלות ותשובות, ראשונים אחרונים לעברית עכשווית, מודרנית, מובנת וברורה, כדי שכל אחד יוכל לעיין בספרות המשפטית, כאשר אנו, כעורכי דין, צריכים לעסוק במשפט העברי,
תוך יישום הערכה ועקרונותיו בשאלות משפטיות שעומדות לפתחנו. בתחילת אוגוסט נקיימים מרצי השם במלון דן בירושלים את הסמינריון השנתי של המכון למשפט עברי, בשיתוף עם מחוז ירושלים של הלשכה. ואני מודה שוב לכולכם, גם לעורך דין ארז צ'אצ'קס, יושב ראש מחוז ירושלים של הלשכה, שהוא גם משתף איתנו פעולה בפעילויות שלנו. כאמור, הלשכה המרכזית קצת מעיטה את הקצב. הם לא רק מבינים אותנו, רומי וארז לא מבינים אותנו, לא רק מבינים אותנו את הצרכים שלנו, אלא הנושאים הנ"ל קרובים ללבם. תודה למנכ"לית המחוז אליאן בוכניק, צוות העובדות, שושי ותחרי, שסיפור לנו פה, על כל הסיוע והעזרה בהפקת הערב, תודה לכולם. לפני שאני מזמין את יעל להמשיך לנחות את הערב, אני מזמין את שולי לפתיחה בשיר אחד על ירושלים, נראה מה היא תבחר.